יש בעולם שלנו איזה מין קטע כזה שקוראים לו שעטנז, פרווה, מן הגורן ומן היקב. זאת אומרת, לעשות דברים מכאן ומכאן. זאת אומרת, אני רוצה להיות אחד כזה שבאמת קשור לתורה, קשור למסורת, אבל מצד שני לא יותר מזה. אני לא מוכן לקבל עליי עול תורה עד הסוף. אני רוצה גם לחיות כאילו הדתיים מתים. כן, אתם מבינים? אנחנו מתים, הוא רוצה לחיות, אנחנו עם הנשמה. תגיד לי רבותיי, בוא נהיה קצת אנשים חושבים. באמת, בוא נהיה חושבים. אני מבין את אותו בן אדם, לרגע שלא תחשבו שאני לא מבין אותו. כולנו היינו בסיטואציות האלה בעבר. אין בן אדם שלא עבר את זה. כל אחד לפעמים ינקות שאלות במוח, ופתאום, תשמע, הוא רוצה גם את העולם הזה, כי זה מסנבר, וזה מושך, וזה ורוד, וזה נראה משהו משהו, וחבל להפסיד, וכל מיני מילים, חיים פעם אחת, וכו'. אוקיי. פעם הייתי בקופת חולים. לא האמנתי שבקופת חולים כולם חרדים. אתם יודעים מה היה כתוב שם? ממש מאמר של רבי מאיר מליז'נסק. עיניים, יש רק שתיים, צריך לשמור עליהם. פשוט התחזקתי. הם התכוונו בכלל, כן, אתם מבינים, שלא תצטרך משקפיים, שלא תהיה עיוור. אבל עיניים יש רק שתיים, צריך לשמור עליהם. איפה אתה מסתכל? איפה אתה מסתכל? רבותיי, תדעו לכם. האדם, יש לו את העניין הזה, וזה נורא והיום, של שוחד. והשוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. אנחנו משוחדים ממה שאנחנו רואים. ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אל תחשבו שזה רק עניין של נשים. העיניים מושכות את האדם להרבה דברים. כל קנאה של איש מרעהו זה מתחיל מהעיניים. אתה יכול לקנות במישהו שלא ראית אותו? אתה לא יכול. אתה יכול לרצות משהו שלא ראית? אתה לא יכול. הכל מתחיל מהעין של האדם. עין רואה, לב חומד, כלי מעשה גומרים. והאדם מצד אחד, הוא יודע את המחויבות שלו, הוא יודע מה זה תורה, הוא יודע מה זה הבורא יתברך. הוא יהודי! הוא גדל בבית עם ערכים, פחות או יותר כאן ושם, מסורת קצת יותר, קצת פחות. היה בבית כנסת, רואה מה זה כיפור, ראש השנה, ראה קצת שבתות. ראה פה, ראה שם, ראה! אבל מצד שני, אבל הוא גם ראה, הוא ראה רעה. הוא ראה דברים רעים גם בחוץ. הוא ראה כל מיני דברים שמושכים לו את העין. מצד אחד, לנטוש את התורה הוא לא רוצה. אבל מצד שני, הוא גם לא רוצה לנטוש את הדרך השנייה. הוא רוצה להיות בגדר תובל ושרץ בידו. גם זה וגם זה, מזה ומזה אל תנח ידיך. וצריכים לדעת רבותיי שזה וזה ביחד, זה פשוט לא הולך. פשוט לא הולך.